צריך לכוון ל-X ולשחרר את המכה לפני שהכדור מגיע. כדור אחרון! כוון את לייזר אתה, תאמין לי. כשהשקר נופל, צריך לשפור את השניות לפי הקולות. אני מעוניינת להרגיש את הפיל שלכם! דאגו מהדוכנים. פה פשוט להסתובב במעגל. אין, אני תותח בקרח. פשוט לרחף ולראות, אלו החיים הטובים. להתכופף למעלה, להתכופף למטה, למעלה, למטה, למעלה, להתכופף למטה, למעלה, למטה, למעלה, למטה, למעלה, להתכופף למטה. אני קודם מחזיק מפתחות. בואו נעבור את זה במהירות הבאה. הטיפ הכי טוב פה זה לעשות פטור. לברוח ולכוון ליריות האדומות. קדימה לחלל. טוב, אני מקווה שאני לא אגמור כמו בראשית. בואו רק לכוון ולקפוש. עם זה לא כל כך עברתי. לא קל פה בכלל. אבל השוטים לא מתייאשים. לא קל פה בכלל. אל תיתנו לאף אחד להפריע לי. לא קל פה בכלל. אל תיתנו לאף אחד להפריע לי. תהיו כמה שיותר מרוכזים.
ותראו מאיפה זה מגיע וזה יותר חשוב. מדיטציה בחלל. מי הגאון שחשב על זה? והנה עברנו. תראו, יש לי כוכב משלי. למטה, למעלה, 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 מתחת. אני כוכב שאין דברים כאלה. איכה, מגניב. שימו לב לירד. טעם, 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 טעם. טעם, טעם, טעם. טעם, טעם, טעם. זה לפי המנגינה של הירד. טעם, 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 טעם. ועברנו. כל קפיצה, כל מסתובב. לנטר, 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 לנטר. שמישהו יציף פה איזה מעצור לרצפה. אז גם הוא זוויק. שימו לב, כשהוא זורק את הכדור, יש אימן אדום על הרצפה. פשוט כשהוא זורק לשם, שליפו לשם. אין מצב שאני מבטר לו. אז פה שאני תתרוך מהאבני החלל ושהוא זורק עליי את הכדורים, אני בורחת לשד השני. ושוב לברוח ועוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. פה באבנים צריך תזמון מושלם לפני שהאבן מגיעה לתת מכה עם הפטיש. עכשיו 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 פה אותו הדבר רק מהיר יותר. אדיוס, מוצ'אצ'ו. יריה אחרונה. יש, אין עוד זוויק.